אוקיי, ערב טוב לכולן. שמי מיכל פורת, אני רופאת נשים, עושה רפואת נשים בקהילה כבר הרבה מאוד שנים. תחומי העניין שלי זה גיל המעבר, מנופאוזה, וטיפול בהשמנה בנשים. אז היום אני אדבר על מנופאוזה. אז קודם כל, מה זה מנופאוזה? מנופאוזה זה בעצם צירוף של שתי מילים. מנו זה וסת ופאוזה שהפסיק, וכמו בעברית, חדל אורח, זה אותו מובן. ההגדרה, יש שאומרים 3 חודשים מווסת אחרון, יש שאומרים 6 חודשים, יש שמדברים על שנה. זה לא באמת משנה, כל ההגדרות האלה יותר קשורות, נותנות לנו איזה כלים להחליט אם משהו, יש איזה בעיה, או אם צריך לטפל במשהו. כי בסך הכל, הרי רק בדיעבד אנחנו יודעות מתי היה לנו את הווסת האחרונה, ומדובר בעצם בתהליך, תהליך שיכול להתחיל הרבה לפני הווסת האחרונה. יש נשים ששנים לפני הווסת האחרונה כבר סובלות מתסמינים של גיל המעבר. ואפשר לסכם את זה שאם הווסת האחרונה שלך הייתה אחרי גיל 45, אז את בסדר, את נמצאת בטווח של הנורמה. הגיל הממוצע כיום הוא 51-52, וזה קשור קצת במוצא שלך, אם את מדרום מזרח אסיה או אפרו-אמריקאית, אז כנראה זה יהיה 2 קודם, לעומת נשים שמה שנקרא white Caucasians, וזה לא קשור בכלל, לא למצב סוציו-אקונומי, ולא לפוריות, ולא אם לקחת גלולות, וגם לא מתי התחילה חווסת פעם ראשונה. יש כן, ואם את רוצה לנחש או לצפות מתי צפוי הגיל המעבר להתחיל אצלך, את צריכה לשאול את אמא שלך או אחיות גדולות. זה לא שאם הם יגידו לך מספר, אז את יכולה לדעת, זה מתי שזה יתחיל אצלי, אבל זה הדבר היחידי שנמצא באיזשהו קורלציה, ומצד שני, אם אמא שלך לא ישנה והפסיק לה וסת בגיל מסוים, ועכשיו את מעשנת, אז צפי שזה יקרה לך קודם. אם אמא שלך הייתה שמנמנה ואת רזה, אז גם כן, צפי שזה יקרה לך קודם. אז מה זה מנופאוזה? מנופאוזה בעצם זה מצב שברמה ההורמונלית יש לנו ירידה בהורמונים שמייצרת השחלה, בעיקר אנחנו מדברים תמיד על אסטרוגן, אבל זה כולל גם את הפרוגסטרון, זה כולל הורמונים אנדרוגנים, שזה מה שאנחנו קוראות ההורמונים הזכריים, שזה בעיקר אנדרוסטנדיון, ירידה בייצור הטסטוסטרון, ומה שקורה עכשיו שהאסטרוגן שיש לנו נוצר בכלל ברקמת השומן. זה לא שהוא לא נוצר שם קודם, אבל זה הכמות שמיוצרת שם היא בסך הכל די זניחה, וזה מה שאנחנו נשארות איתו, אחרי שנכנסנו לגיל המעבר. אז אם את אישה שהיא שמנה יותר, אז כן, יש לך קצת יותר אסטרוגן מאשר לאישה רזה, וזו הסיבה אולי, לא אולי, בטוח, שנשים נגיד עם עודף משקל, יש להם סובלות למשל פחות, או האוסטאופורוזיס מתפתח אצלהם, שזה מה שנקרא בריחת סידן מהעצם, מדלדלות העצם, קורית בשלב יותר מאוחר בחיים. כל הרקמות בגוף שלנו יש להם רצפטורים לאסטרוגן, ובעיקר האור, הריריות, המוח, כלי הדם, השדיים, ועם זה, עם המצב הזה עכשיו שאין לנו אסטרוגן, אנחנו צריכות להתמודד. לשקף הזה קראתי fun fact, עם סימן שאלה מאוד מאוד גדול. אם תסתכלו על הגרף מצד שמאל, הוא מתאר רמות של הורמונים אצל נשים במהלך החיים. תסתכלו על אלה שסימנתי בכוכבית, מדובר באסטרדיול ואסטרון, זה 2 סוגים של אסטרוגן שבעיקר מיוצר על ידי השחלה. אנחנו רואים ירידה מאוד משמעותית אחרי כניסה למנופאוזה, זה הקו האנכי שנמצא שם. מצד ימין שמתי טבלה שמסכמת רמות נורמליות של אסטרוגן, של אותם אסטרוגנים, של האסטרדיול והאסטרון, בגברים. אז אם תסתכלו, גבר ממוצע, יש לו רמות של אסטרוגנים יותר גבוהות משל אישה ממוצעת בגיל המעבר. זאת אומרת, זה עד כדי כך המצב הזה הוא משמעותי. ולכן כשנשים אומרות לי הרבה פעמים במרפאה, אני רוצה טבעי, זה טבעי.
כאילו אני מעדיפה טבעי, בלי טיפול הורמונלי. הרבה פעמים אני מדברת איתם, קצת שאלה פילוסופית, מה כל כך טבעי בלבלות שליש מהחיים שלנו בלי ההורמונים האלה? זה לא טבעי להגיע לגילאים כאלה, אם אנחנו רוצות לדבר רק על טבעי. אם לא היה חיסונים בילדות, ולא כשפעם אחת הסתבכנו עם דלקת ריאות אחרי איזה שפעת, היינו מקבלות אנטיביוטיקה. כל הדברים האלה הם לא טבעיים, אם היינו מדממות למוות בלידה, לא היינו מגיעים בכלל, מגיעות לחיות את גיל המעבר, אחרי גיל המעבר. בעולם השלישי, נשים לא מגיעות לגילאים האלה. בעולם שלנו, לפני 150 שנה, גם נשים לא הגיעו לגיל הזה. אז זאת אומרת, אנחנו הולכות, ב-20 שנה האחרונות, תוחלת החיים התארכה, ונשים מגיעות מעל גיל 80. אנחנו הולכות לחיות תקופה מאוד ממושכת, בלי משהו שמאוד מאוד עקרוני לחיים שלנו. עם מה אנחנו צריכות להתמודד? אז כמעט כל אישה, ולא רק נשים, יודעים להגיד שגלי חום זה תסמין של גיל המעבר. יש כל כך הרבה תסמינים נוספים, שהרבה נשים בכלל לא מודעות שהם חלק מהתסמינים האלה. אישה באה ומדברת איתי על גלי חום, ואני שואלת אותה, ופלפיטציות, דפיקות לב, יש לך? והיא מסתכלת עליי בתמיהה ואומרת, איך ידעת? כאבי ראש, הרגשה של חולשה, כאבים במפרקים. אני לא מדברת על דלקת פרקים, אני מדברת על כאבים, כל מיני כאבים כאלה במפרקים, שבז'רגון המקצועי אני נוהגת לקרוא לזה, את מתפרקת. כל מיני דברים כאלה, ההפרעות בשינה, שזה בעיקר מתבטא בזה שאת הולכת לישון מתעוררת, ואחר כך לא מצליחה להירדם מחדש, האיכות של השינה יורדת, אז תגידי, בגלל שאת לא ישנה טוב, אז את עייפה, אין לך אנרגיה, אולי בגלל שאת עייפה, אז קשה לך, יש לך הפרעות בריכוז, אבל בעבודות שבדקו את זה, את יכולה לישון מצוין, ועדיין יהיו לך הפרעות בריכוז, את יכולה לישון מצוין, ועדיין יהיה לך תסמינים אחרים, את העייפות וחוסר אנרגיה, זה לא בהכרח אחד הוא הסיבה לשני. וכשאנחנו מדברים על הפרעות בשינה למשל, מי יודעת שסיוטי לילה זה תופעה של גיל המעבר? אז זו תופעה, לא יודעת אם היא נדירה או לא נדירה, נשים לא מספרות על זה, אולי כי הן לא חושבות בזה הן צריכות לפנות אליי, אבל זה למשל דוגמה. שינויים במצב רוח, דיכאון, בלוז, זה תופעות מאוד מאוד שכיחות של התקופה הזו, ואם אני מוסיפה משהו שלא מופיע פה, אנחנו עולות במשקל עם איזשהו, העלייה במשקל היא לא דווקא בכניסה לגיל המעבר, זה לא משהו שקורה דווקא עכשיו, כשהפסיק הווסת, אז את עולה במשקל, זה משהו שמתחיל כבר הרבה, קודם יש לזה כל מיני הסברים אחרים. ומה שמשתנה בגיל המעבר, שאנחנו עוברות איפה השומן הזה מתרכז, הוא עובר מאזור מהשמנה, מה שנקראת השמנה של אגס, שהשמנה ים תיכונית, שזה שומן בריא, הוא עובר לאזור הבטן, זה הופך להיות שומן שהוא רע, זה הסינדרום המטאבולי, זה עמידות לאינסולין, זה ההתחלה של, אתם רוצות לקרוא לזה התחלה של הסוף, לא נקרא לזה עד כדי כך, אבל זה השינוי הבריאותי שקורה, שיש לו משמעות גם לטווח ארוך, זה לא משהו קוסמטי. וכשאנחנו מדברים על התסמינים האלה, הם קשורים לירידה באסטרוגן. אין לי איזה מספר להגיד, ואמרתי כבר קודם, אין בדיקה, כי הסף של התגובה לירידה הזו משתנה מאישה לאישה. אישה אחת עם רמה מסוימת של אסטרוגן יכולה לסבול נורא, ואחרת להרגיש מצוין. לכן לבוא ולהגיד לי, כמו שהרבה נשים מבקשות, לעשות בדיקה הורמונלית כדי לדעת מה קורה, אין לזה שום ערך. התופעות האלה הן כבר מתבטאות, אם אתם תשימו, אם נשים חושבות על זה, בשנים לקראת הכניסה לגיל המעבר, תשימו לב מה קורה עם התסמונת הקדם-ויסטית. התסמונת הקדם-ויסטית או ה-PMS, יש נשים שסובלות מתמיד, יש נשים שזה מופיע בשנים לקראת גיל המעבר. אנחנו מדברות בעצם על התקופה שבה רמת האסטרוגן במהלך החודש היא הכי נמוכה, אבל הכי נמוכה בגיל 30 זה לא אותו מספר כמו הכי נמוכה בגיל 50,
ולכן אישה שבגיל 30 אולי לא היה לה בכלל תסמונת קדם וסתית, או שהיה לה איזה שהם תסמינים קלים, עכשיו כשהיא לקראת גיל המעבר, כשהירידה היא מתחת לסף, הסף שלה, הרבה יותר משמעותית, והופכת להיות הרבה יותר תסמינית. אז כמו שאמרנו, זה תהליך. ועכשיו, בנקודת זמן הזו, אנחנו נמצאות, הרבה מאיתנו נמצאות בשיא של הקריירה שלנו, מגדלות טינאג'רים, יש לנו הורים שלפעמים מתחילים, אנחנו פתאום צריכות לטפל גם בהם, ובתוך כל הדבר הזה, גם להתמודד עם כל הדברים האלה. ובאות אליי נשים אומרות לי, זה לא אני, מסכן בעלי, מסכנים הילדים שלי, ואני אומרת, כן, אולי, אבל בעיקר את סובלת, לא, כאילו, זה הנקודה העיקרית. וכדוגמה ברשימה הזו שקודם הראיתי, אני רוצה לדבר על איך נשים מפספסות את העובדה שהן סובלות, או לא יודעות לייחס תסמינים שהן סובלות מהם בעצם לגיל המעבר, להגיד, על זה אני רוצה טיפול, על זה אני רוצה תשובה. זה למשל רואים הכי הרבה בשינויים האורוגניטליים. מה זה אורוגניטליה? אנחנו מדברים על אזור הפות, הנרתיק, השופחה, שזה הצינורית שמובילה בין השלפוחית לשתן לחוץ, והשליש התחתון של שלפוחית השתן. זה איבר או רקמה שהיא כולה תלויה באסטרוגן. ומה שמיוחד בתופעות, במה שקורה שם, זה שלוקח זמן ממתי שאנחנו נכנסות לגיל המעבר, עד ששם מופיעים התסמינים. אז אישה שכחה שהיא כבר בגיל המעבר, כי כבר אין לה גלי חום אולי, כי כבר היא שוב ישנה בסדר בלילה, ועכשיו היא באה אליי, כי יש לה יובש בנרתיק, או אי נוחות בקיום יחסי מין, או דימום לאחר קיום יחסים, כל הדברים האלה קשורים לרקמה הזו, שכמו שאמרתי, היא כולה תלוית אסטרוגן. בגיל הפוריות, בנרתיק, יש לנו 5 עד 7 שכבות של תאים. התאים האלה אחראים לייצר את הלחות ללכלך מלשון לחות של הנרתיק, ומטבע הדברים, אם יש שכבה אחת של תאים שעובדת, אז יש הרבה פחות לחות בנרתיק ממה שיש כשיש 5 או 7 שכבות של תאים. וגם ברמה המאוד מאוד בסיסית של מגע, כאילו, אם יש שם שכבת תאים אחת, אז היא פגיעה יותר, אין בקאפ. כמו נשים יכולות לספר לכן, למי שעוד לא שמה, שמכה שבגיל 30 ביד הייתה מסתיימת בלא כלום, אפילו לא סימן, יכולה בגיל 60 לעשות פצע משמעותי. אותו הדבר גם באור, שזה תלוי באסטרוגן, בעובי שלו, בגמישות שלו וכו', ככה גם הנרתיק. אז בעצם מה שאנחנו רואים זה את הפגיעה בתפקוד של זה, שמופיע כמה שנים אחרי. רוב הנשים שמגיעות אליי עם התלונה הזו, קודם הם כבר קנו וטיפלו למשל לפטרת נרתיקית, כי זה מה שהן זוכרות עשה להם גרד בעבר. התלונות, אני כתבתי פה תלונות, אבל זה יכול להיות דברים מזעזעים, זה כמו איזו צריבה מטורפת, כמו איזה קצוצים כל הזמן, כמו בעירה באזור, והכל בגלל החוסר של האסטרוגן שם. אמרנו שגם השופחה נכנסת לעסק, היא אחראית בין השאר על כך שזיהומים לא יעלו מאזור הנרתיק, שהוא לא אזור סטרילי, לתוך שלפוחית השתן. היא מאבדת את התפקודיות שלה, יש עלייה בזיהומים בדרכי השתן. השלפוחית מאבדת חלק מהתפקוד שלה, אז יש דחיפות וגם דליפת שתן מופיעה וכו'. לכל הדברים האלה, זה נדבר קצת יותר מאוחר, יש לנו טיפול מקומי במקרה הזה של אסטרוגן. אוסטאופורוזיס בכמה מילים, זה תהליך של הידלדלות מסת העצם. אנחנו עד אמצע שנות ה-20, סוף שנות ה-20 שלנו, אנחנו בונות את העצם שלנו, אחר כך אנחנו שומרות עליה, ועם הכניסה לגיל המעבר, החלק של הפירוק של העצם הופך להיות יותר משמעותי מהבנייה. אנחנו צריכות אסטרוגן בשביל לבנות כל הזמן, יש בנייה והרס, העצם מתחדשת כל הזמן, אבל משתנה השיווי משקל, ויש יותר הרס מאשר בנייה, וככה מתפתח האוסטאופורוזיס, וצריך להבין שיש לזה משמעות מאוד גדולה לבריאות שלנו. זה מדובר במחלה מאוד משמעותית בכל העולם,
אם את מעל גיל 60, אז שליש מהאנשים יש להם כבר אוסטאופורוזיס, ואם את מעל 80, אז בכלל, ומעל גיל 50, וכמובן, כולל כולם, כ-25 רבע מהאנשים, יש להם כבר איזשהו שבר בחוליה. צריך להבין, אישה בת 80 שנופלת ושוברת את עצם הירך, היא לא מתה כי היא נפלה ושברה את עצם הירך, היא יכולה להיות אישה סופר תפקודית, עצמאית, מנטלית בסדר גמור. הנפילה הזו, ואחר כך החוסר ניוד והשיקום, זה מה שמוציא אותה מהאיזון, זה מה שהופך אותה אחר כך פרון לכל הסיבוכים האחרים, וכן, יש תמותה משמעותית של נשים אחרי שבר בירך, בחצי שנה, בשנה אחר כך, רואים את זה בצורה מאוד משמעותית. וגם אוסטאופורוזיס אפשר למנוע עם אסטרוגן. אז מה יש לנו טיפולים לגיל המעבר? יש לנו תכשירים טבעיים, שכיום יש לנו אפילו תרופת מרשם, שהיא בעצם איזשהו תכשיר טבעי, וגם היא שעוזרת לחלק מהתסמינים בצורה מאוד יפה. לאורך זמן המחקרים לא מוכיחים איזושהי השפעה מיטיבה מעבר לתסמינים, ויש לנו את האסטרוגן. אם ניתן אסטרוגן, בעצם אנחנו נרגיש מצוין, כל התסמינים שדיברתי עליהם מגיבים לטיפול באסטרוגן. נשים שיש להן רחם צריכות לקבל גם פרוגסטרון, כי לאסטרוגן יש השפעה לא טובה על רירית הרחם, אנחנו צריכים להגן עליה, אנחנו מגנים עליה עם הפרוגסטרון. אז זה איזשהו צירוף מילים שאי אפשר היום לדבר על טיפול בגיל המעבר בלי להתייחס אליו. חלון ההזדמנויות, או החלון הטיפולי של הטיפול ההורמונלי, שיש לו הגדרה מאוד גסה, שאומרת שהאישה צריכה להיות פחות מגיל 60, ופחות מ10 שנים מאז תום הווסת. וכשכתוב את המשפט הזה, אז מה זה אומר בעצם? זה אומר שאם באה אליי, ובאות אליי הרבה נשים כאלה, שאומרות לי, כן, כבר 5, 6, 7 שנים אין לי וסת, ואני מטפלת בזה, לא רציתי לקחת הורמונים, אני עושה ספורט, אני עושה יוגה, אני עושה כל מיני דברים, ועכשיו אני לא יכולה יותר. עכשיו אני רוצה שתתני לי הורמונים. אז כן, אני יכולה לתת לך עכשיו הורמונים, והתסמינים האלה, אני קוראת לזה ממש כמו, כאילו, זה כמו קסם, חלק פשוט מהר מאוד יש תגובה והתסמינים נעלמים, אבל כל הדברים האחרים שאני אדבר עליהם, של הרווח המשני של הטיפול הזה, פחות רלוונטיים, לחלק מהדברים כלל לא רלוונטיים, בעצם בהתחלת טיפול מאוחרת. אז איך אפשר לקבל טיפול? אנחנו יכולים לקחת טיפול בדרכים שונות. אפשר דרך הפה, כדורים, אפשר דרך האור, יש לנו ג'ל, יש לנו מדבקות, אפשר דרך הנרתיק. אנחנו יכולות לשלב, אני יכולה לשלב טיפול. היום אנחנו תופרים טיפולים, אנחנו מתאימים טיפולים לנשים לפי מה שמתאים להם. ואז אני לפעמים משלבת תרופות, אני לוקחת את האסטרוגן ונותנת דרך הפה, ואת הפרוגסטרון נותן דרך הנרתיק, או את האסטרוגן דרך האור, ואת הפרוגסטרון דרך הפה, או דרך הנרתיק. זאת אומרת, השילובים מתאימים לפי מה שהאישה מתאים לה, לפי מה שמבחינה בריאותית נכון בשבילה, אנחנו יכולים לבנות, זה כבר לא טיפול אחד לכולם, אלא אנחנו מתאימים לכל אחת את הטיפול שמתאים לה. אז מה עושה הטיפול באסטרוגן? מה הוא מונע? אז קודם כל, כמו שאמרתי, את התופעות הווזומוטוריות, זה הגלי חום והזעה. זה כמו קסם, אני אומרת הוקוס פוקוס. מתחילה לקחת את הטיפול, ותוך כמה ימים התופעות האלה נעלמות, או כמעט נעלמות, הופכות להיות הרבה יותר נדירות, פתאום את ישנה בלילה, את מרגישה הרבה יותר טוב. זה הדבר הזה. בנוסף לזה, יש לנו כל מיני דברים נוספים. למשל, מחלות לב וכלי דם. האסטרוגן מגן עלינו, מגן על כלי הדם, מגן על הלב בגיל הפוריות, ולכן אם אנחנו נסתכל על האוכלוסייה, גברים עושים את ההתקף לב שלהם
בערך 10 שנים לפני אנשים, סביב גיל 40 פלוס, מתחילים לראות מחלה, לא מדברת על אנשים שיש להם איזו מחלה תורשתית קשה שבגללה יש להם כבר בשנות ה-30 מחלת לב, מדברת על מהלך של אנשים רגילים, בריאים, מתחילים לראות בשנות ה-40 אצל גברים מחלת לב. לחץ דם אצל נשים בגיל הפוריות הרבה יותר נמוך מלחץ דם אצל גברים בריאים שהם בני גילן. שזה איזשהו מנגנון שמגן לנו על כלי הדם. האסטרוגן מונע או מאט את כל התהליך של יצירת הפלק, של הטרשת של הכלי דם. אבל מה? אנחנו עושות קטשאפ מאוד, מאוד זריזות. תוך 10 שנים אנחנו לא רק משלימות את הפער, אלא גם משיגות אותם ועושות את זה עוד יותר טוב, אם אפשר לקרוא לזה טוב. ואם אמרתי שלחץ דם אצל נשים בגיל הפוריות הוא יותר נמוך, אנחנו אחרי כניסה לגיל המעבר לאט לאט רואים עלייה והשוואה לגברים, ואחרי שנות ה-70, בשנות ה-70 והלאה, יש יותר נשים עם יתר לחץ דם מאשר גברים. אז הטיפול באסטרוגן מונע וממשיך, נותן לנו הגנה המשכית, ולכן כשאנחנו מדברים על החלון שם של 10 שנים, של ה-X שנים אחרי כניסה לגיל המעבר, ברור לנו שברגע שאנחנו נכנסות לגיל המעבר ואין אסטרוגן, יש האצה בכל התהליכים האלה הלא טובים, וללכת אחר כך ולתת את הטיפול כבר לא עושה את אותו אפקט כמו שאנחנו מתחילים אותו בכניסה לגיל המעבר. אוסטאופורוזיס, אסטרוגן, תמיד יפעל, זה לא משנה אם אנחנו כבר נמצאים בשלב שיש דלדול של העצם, הוא תמיד יעיל. כמובן שעדיף לא להגיע למצב שיש דלדול עצם, אלא לקחת את זה לפני כן. כל הטיפולים הראשונים, יש טיפולים תרופתיים הרי לאוסטאופורוזיס, תמיד ההשוואה הייתה לאסטרוגן, כי זה הטיפול, הגולדן סטנדרט של הטיפול באוסטאופורוזיס. כמו שהזכרתי, מחלות בדרכי השתן, את היובש בנרתיק וכו'. על אלצהיימר ודימנציה אני תכף אדבר בנפרד, אבל מצבים פסיכולוגיים כמו דיכאון, נטייה לרגזנות, העצבנות הזו, ירידה באנרגיה, הפרעות בשינה, הדברים האלה אסטרוגן עושה פלאים. עכשיו, כשאני מדברת על דיכאון, שלא תחשבו, אם אישה יש לה דיכאון, סובלת היו לה אירועים קודמים של דיכאון בגילאים צעירים יותר, ברור שהטיפול שלה, אם יש לה עכשיו עוד פעם התקף של דיכאון, הטיפול הוא לא אסטרוגן, הטיפול הוא טיפול לדיכאון. אבל אם יש החמרה, אם יש עכשיו היא נכנסה גם לגיל המעבר, אז בהחלט יכול להיות שבזכות מתן של טיפול הורמונלי תזדקק לטיפולים מייצבי מצב רוח במינונים יותר נמוכים, היא לא תצטרך טיפול מוגבר. ויותר מזה, לפעמים בגלל שאמרנו שלא כל אישה מרגישה את כל התופעות, יכולה להיות אישה שאין לה הפרעת שינה, אין לה גלי חום, וכל ההתבטאות של הגיל המעבר שלה זה המלנכוליה. ואז היא מגיעה לרופא המשפחה, ורופא המשפחה מתחיל ציפרלקס, וציפרלקס, הפלא ופלא, אחת מהתרופות הלא הורמונליות, שמטפלות בגלי חום. אז יש לנו אישה שהייתה יכולה לקבל אסטרוגן, ובזכות זה לא להיות בדיכאון, בזכות זה לשמור לעצמה על כלי הדם, לשמור לעצמה על המוח, לשמור לעצמה על זה, והיא מקבלת בכלל ציפרלקס, שזה לא תרופה רעה, אבל היא מאוד מאוד ממוקדת, ויש לה גם את התופעות לוואי שלה. והתחילו אותה כי לא חשבו בכלל שבעצם מה שאנחנו מדברים פה זה באישה שנכנסת לגיל המעבר. נשים שלוקחות טיפול הורמונלי יש להן פחות סרטן מעי גס מנשים ללא טיפול, על השינויים ברירית הנרתיק דיברתי קודם, ואני רוצה לדבר קצת על האלצהיימר והדימנציה. אז אלצהיימר ודימנציה זה לא אותה מחלה, זה שתי מחלות שונות. קודם כל דימנציה, דימנציה קשורה לטרשת עורקים שמתגברת ככל שמתמשך גיל המעבר, כמו מחלת לב, זאת אומרת, הפגיעה בכלי דם וההיווצרויות של המיקרו סגירות קטנות של כלי דם במוח, גורמות לירידה להתפתחות של הדימנציה. אסטרוגן משפיע מצוין
על כלי דם שהוא תקין. להגיד פה, כמו שכתוב פה, ללא טרשת, זה קצת היסחפות, כי כמו שאמרתי, הטרשת מתחילה בערך כשנולדנו, אבל אנחנו מדברים על כלי דם שהוא בריא, כלי שעוד לא קרה כל התהליכים של הכניסה לגיל המעבר, והשימוש באסטרוגן בתקופה הנכונה, ושוב פעם אני חוזרת לחלון הטיפולי, בזמן שמתחיל התסמינים הראשוניים, בזמן שמתחיל להיעלם הווסת, בזמן שהווסתות לא סדירים, זה כנראה הזמן הנכון, זה החלון האמיתי להתחיל את הטיפול, כי אז יש לנו אפקט שמשפיע לעתיד מבחינת השמירה על הקוגניציה. אלצהיימר זה בכלל סיפור אחר. אלצהיימר, אנחנו מאבחנים אותו במשקעים של המילואיד במוח, הרבה שנים התיאוריה הייתה שהמילואיד עצמו הוא זה שעושה את הנזק וגורם לדמנציה של אלצהיימר. שם הלכו הטיפולים בניסיון לסלק את המילואיד. היום התיאוריה אומרת שבכלל כנראה המילואיד הוא עוד תוצר של התהליך של הנזק שקורה שעושה את האלצהיימר, וזה כנראה הסיבה, הטעות בתפיסה של המחלה, למה אנחנו עדיין, למרות שזה לא מחלה חדשה, למה אנחנו עדיין עומדים מול שוקת שבורה בקטע של הטיפולים באלצהיימר, ונשים שהתחילו טיפול, באמת באמת בפרימנופאוזה, זאת אומרת ממש בתקופה שעדיין יש להם בהחלט את האסטרוגן שלהן, הן אנשים שבעבודות מאוד מאוד מדויקות ומכוונות, הראו שנהנות מהטיפול הזה בהורדה של הסיכוי שלהם לאלצהיימר, ולכן בעבודות האלה למשל הראו נשים שנושאות את הגן שעושה אלצהיימר, הן הנהנות העיקריות. אז אם יש במשפחה אמא או מישהו אחר, או אבא לצורך העניין, זה לא בהכרח, שסובל מאלצהיימר, צריך לחשוב על טיפול הורמונלי, לא זה קצת בעיה מה שאני אומרת כרגע, כי נכון להיום, טיפול הורמונלי לא מוגדר כאינדיקציה למניעה של איזשהו דבר, הוא מוגדר כטיפול לתסמינים, אבל יש תנועה כל הזמן ויש התקדמות כל הזמן, ואני צופה שבשנים הקרובות האינדיקציות יגדלו, וזה גם יהיה של מניעה של דברים שונים, אז אם את באה, אמא שלך יש לה אלצהיימר, יכול מאוד להיות שאת האישה שצריכה להתחיל לקחת טיפול עם הכניסה למנופאוזה. ואם את תבואי אליי אחרי 5 שנים שאת מנסה להתמודד, ועכשיו את רוצה טיפול, הטיפול יעזור לך לתסמינים, אבל הוא כבר לא יעשה שום דבר בנושא של מניעת אלצהיימר או דימנציה או דברים כאלה. אז כמו שאמרתי ודיברתי, אם אנחנו מתחילים את הטיפול בגיל מוקדם, בגילאים צעירים, המספרים פה זה עבודות קצת יותר ישנות, אבל בהחלט טיפול מוקדם יכול למנוע ירידה בתפקוד קוגניטיבי בגיל מאוחר יותר, וגם יש משהו נוסף, אתם סביב המעבר הזה לגיל המעבר, יש איזושהי שינוי בקוגניציה, יש איזו ירידה בקוגניציה שהיא לא דימנציה, היא איזשהו שינוי שמופיע ואחר כך נעלם, שהוא מוכח במחקר, כאילו במבחנים שעושים לנשים, לאו דווקא לנשים, מבחני קוגניציה שעושים אותם, ורואים ירידה ואותה אישה מול עצמה, אחר כך משפרת שוב את התוצאות וחוזרת למצב שלפני הכניסה לגיל המעבר. אז אפשר להימנע מהירידה הזו בלקיחת הטיפול ההורמונלי באותו זמן, זאת אומרת, זה לא משהו שיש לו משמעות לעתיד, אבל עכשיו, כשאני צריכה גם לנהל את העסק וגם לעשות עוד כמה דברים, ואני כל הזמן שוכחת ולא זוכרת, אז הטיפול הזה בקטע הזה יכול מאוד להועיל לי, ולעזור לי לעבור את התקופה. זה שאני לא אקח אותו, זה לא אומר שבגלל זה אחר כך זה לא יחזור הפעילות הקוגניטיבית שהייתי רגילה אליה. עכשיו לפיל שבחדר, אסטרוגן וסרטן שד, מה הקשר? הקשר הוא שאסטרוגן, אסטרוגן כן, הוא מעלה את הסיכון לסרטן שד, אבל זה לא כמו נגיד שאנחנו לוקחות טיפול להורדת כולסטרול, וסטטין עושה כתופעת לוואי כאבים בשרירים. זה לא תופעת לוואי, זה עצם משך החשיפה.
אם את בגיל 12 קיבלת וסת פעם ראשונה, ובגיל 54 היה לך הווסת האחרונה, הסיכוי הסטטיסטי, לא אומר מה יהיה באמת, אבל הסיכוי הסטטיסטי שיהיה לך סרטן שד, הרבה יותר גבוה מחברה שלך, שהווסת הראשון שלה היה בגיל 16, והווסת האחרון היה בגיל 45. זה זמן החשיפה, זה לא התופעת לוואי של הטיפול. ולכן הרשימה שמופיעה פה, הופעת מחזור וסת בגיל מוקדם, מנופאוזה בגיל מאוחר, לידה ראשונה בגיל מאוחר, ובכיוון השני, אם אישה תיכות שחלות, ויש מצבים כאלה שזה אינדיקציה, יכול לגרום לרגרסיה של סרטן שד, זה טיפול שקיים במצבים מסוימים, או לפעמים אנחנו עושים את זה באופן כימי. לנשים צעירות עם סרטן שד, אנחנו לפעמים נותנים טיפול הורמונלי שמדכא את הפעילות השחלתית לתקופה שמוגדרת, לשנה, לשנתיים, עד להשלמת הטיפול שמשפר את הפרוגנוזה של הנשים האלה. ונשים שהן מועדות לפורענות, אחד הדרכים למנוע סרטן שד זה לקבל תרופה שהיא אנטי-אסטרוגנית, גם בגיל הפוריות עדיין, את התמוקסיפן, שזה רובכן אולי מכירות כטיפול אחרי שכבר הובחן, כטיפול המשכי לטיפול בסרטן שד. רוצה שתסתכלו על השקף הזה ואני אנסה להסביר אותו. אם אנחנו לוקחות, הוא מאוד ישן, אבל בסך הכל הוא בעצם מציג את המציאות. מה הוא אומר? הוא אומר שאם ניקח 1,000 נשים שלא לוקחות הורמונים, ונעקוב אחריהם בין גיל 50 ל-70, ל-45 מהן יהיה סרטן שד. אם ניקח 1,000 נשים, שבמשך 5 שנים לקחו הורמונים, ל-47 נשים יהיה סרטן שד. אם ניקח 1,000 נשים, ונעקוב אחריהם מגיל 50 עד 70, ובתקופה הזו, במשך 10 שנים הם תיקחנה הורמונים, אז ל-51 נשים יהיה סרטן שד. אבל בואו תסתכלו על דברים אחרים. מתי פעם אחרונה הלכת לרופאה והיא אמרה לך, גברת, אם לא תרדי במשקל, יהיה לך סרטן שד, וכמה נשים חוזרות, את תקחי הורמונים, יהיה לך סרטן שד. BMI, 10 בין 30 ל-35, אנחנו רואים עלייה מאוד משמעותית, דרך אגב, הנתונים בטבלה הזו, לא טרחתי להביא, הם נתונים ב-underestimation, זאת אומרת, אם נלך למשהו פשוט, אני לא מעשנת, אני כן עושה פעילות גופנית, שתסתכלו, אישה שלא עושה פעילות גופנית, את סתם קאוץ' פוטטו, את לא שמנה, את לא אוכלת רע, את סתם לא יוצאת לצעוד 4 פעמים בשבוע, הסיכוי שיהיה לך מתוך 1,000 נשים האלה, ל-72 יהיה סרטן שד. זה לעומת ה-51 לזו שלקחה כבר 10 שנים הורמונים. הנשים שמנות, העלייה בהיארעות של סרטן שד היא כל כך משמעותית, שהן יכולות לקחת הורמונים כמה שהן רוצות, לא נצליח להוציא לפרש ולהוציא החוצה מה הסיכוי, לא עולה להם בכלל הסיכוי מזה שהם ייקחו גם 15 שנים הורמונים, זה לא מעלה להם את הסיכון לסרטן שד, כי הסיכון בגלל העודף משקל הוא כל כך משמעותי, שזה פשוט מכסה על הכל, ממסך את הכל, עישון, ועישון לא עכשיו, לא רק עכשיו, עישון אם עישנת בצעירותך, זה כבר מעלה, גם אם הפסקת בינתיים את הדבר הזה, השד זוכר. אז בתוך כל הדברים האלה צריך להכניס את הדברים לפרופורציות. כן, חשיפה ממושכת להורמונים מעלה את הסיכון לסרטן שד. הסיכון הזה הוא סיכון קטן, יחסית לדברים אחרים שקשורים לאורח חיים, לאו דווקא קיצוני, אף פעם לא הניקה וכולי. אני רוצה שתסתכלו, הגרף הזה הוא קצת מבלבל, לא יודעת אם הוא מבלבל, הוא קצת קשה, אבל אני רוצה שתסתכלו עליו כי הוא כל כך משמעותי. הייתה עבודה שבדקה טיפול הורמונלי בנשים, שהסתיימה ב-2002, ומאז ממשיכים לעקוב אחרי האנשים הללו. יש לנו, זה עבודה שהתפרסמה 11.5 שנים אחרי המחקר, אחרי שהסתיים המחקר, יש לנו כבר מעקב של 18 שנים פלוס. פה בטבלה הזו אנחנו אומרים, לקחנו את כל הנשים שהיה להם סרטן שד במהלך המחקר ואחריו, ב-11.5 שנים אחר כך,
שהופיע להם סרטן שד, והסתכלנו מה קרה איתן, בלי קשר, ואנחנו אומרים, אוקיי, כמה מהן מתו מסרטן שד? אז אם לקחת הורמונים, שזה הגרף באדום, הסיכוי שלך למות מסרטן שד, שכבר חלית, לעומת נשים אחרות שחלו בסרטן שד, הוא הרבה יותר נמוך מאישה שלא לקחה הורמונים, שהייתה בקבוצת מחקר הזו, אבל קיבלה את הפלסבו. אז תגידו, אוקיי, אולי הסרטן שד של הנשים עם הטיפול ההורמונלי הוא פחות מסוכן, אולי הוא פחות נורא, אבל בואו תסתכלו על הטבלה ליד. פה לוקחים את כל הנשים שהיה להם סרטן שד, ואנחנו מסתכלים על התמותה שלהם, לא כולל מהסרטן עצמו, מכל הדברים האחרים, מזה שיהיה להם התקף לב, מזה שהם שברו את הירך ומתו אחר כך מסיבוכים, מכל הדברים ביחד, מכל דבר, לא מתאונות, אבל מסיבות רפואיות, ותסתכלו, אנשים שלקחו הורמונים חיות יותר, מתות פחות. והדברים האלה נכונים גם עכשיו, כשיש לנו לפני שנה, אני חושבת פעם אחרונה התפרסם, שוב פעם הפולו-אפ על הנשים האלה. זה ממשיך להיות קונסיסטנטי. נשים שלקחו טיפול, מתות פחות, חיות יותר זמן. דרך אגב, כאילו איזשהו, אלה נשים, מוצגות פה אנשים שקיבלו את האסטרוגן בלבד, נשים ללא רחם, והנשים הללו, גם היה להם פחות סרטן, מאשר נשים שלא קיבלו הורמונים בכלל. זאת אומרת, זו קבוצה שבעצם הטיפול ההורמונלי יגן עליה, אבל שוב פעם, אנחנו לא פה יושבות בשביל לדון איזה טיפול מתאים לכל אישה, אלא יותר על הדבר הכללי. מפה אני רוצה לדבר, אני לא יכולה לגמור אף הרצאה בנושא הזה, בלי שאני אדבר על משהו שנקרא מנופאוזה מוקדמת. אתם זוכרות שאמרתי קודם, שאם הפסיק לך וסת והיית מעל גיל 45, הכל בסדר, את בטווח. אבל מה קורה אם זה קורה לך לפני כן? לפני כן, אני מחלקת את זה לשתי קבוצות. לפני גיל 40, שזה חד משמעי, מחלה מאוד משמעותית שדורשת טיפול, ובין 40 ל-45, שזה קצת יותר גריי זון. אם הפסיק לך וסת לפני גיל 40, את צריכה טיפול. סביב גיל 50, תגיעי לגיל 50, את יכולה לשבת ולדבר עם הרופא שלך, עם הרופא משפחה או עם הרופא נשים שלך, אם את רוצה להמשיך בטיפול. הדבר היחידי הטוב שיקרה סטטיסטית, שקורה לבחורה שהווסת שלה מפסיקה לפני גיל 40, זה שבאמת הסיכון שלה לסרטן שד יורד בצורה משמעותית, אבל כל השאר נורא והיום. נשים, כל התהליך הזה של המחלות, של להפוך להיות אישה לא בריאה, פשוט מקדים את הקבוצת גיל שלה בצורה מאוד מאוד משמעותית. וצריך להבין את זה, לפעמים נשים אומרות לי, אני לא רוצה לעשות פאפ, כי מקסימום אני לא רוצה לעבור ניתוחים, אז אני רוצה למות. ואני אומרת, אוקיי, אם כל מה שיש זה שיש לך סרטן, ובוקר אחד את לא תקומי ותוחלת החיים, וחיית חיים טובים, ובוקר אחד לא קמת, וזה קרה 10 שנים או 20 שנה לפני מתי שהיית יכולה לסיים את זה, זה זכותך, זה כל בן אדם מחליט על החיים שלו, אבל הדרך עד למוות היא דרך מאוד קשה. אותו דבר בדבר הזה, ההתפתחות של מחלות קשות, סכרת, יתר לחץ דם, מחלת לב, ירידה בתפקוד, כל הדברים האלה, זה צבר של מחלות שמתחיל להתפתח. זה שלא יהיה שיהיה לך פחות סיכוי, שיהיה לך סרטן שד, שזה גם לא הבטחה הרי, זה בכלל לא נכנס מול הדברים האחרים. ואז כשאת מגיעה לגיל 50, את בעצם השווית את עצמך לחברות שלך, שהמשיכו לקבל וסת כל השנים הללו, ואז את יכולה להמשיך הלאה ולהחליט, כמו שכל אישה אחרת שמגיעה סביב הגיל הזה, ומדסקסת עם הרופא נשים או עם הרופא משפחה, אם היא רוצה או לא רוצה לקחת טיפול הורמונלי לתסמינים שיש לה או אין לה. קשה מאוד בנשים שזה קרה להם באופן טבעי לעשות עבודות מסודרות, למרות שהמידע הזה קיים לגביהן, ומה שאני מראה בגרף הזה משהו שהוא קשור, אך לא לגמרי קשור, לא אחד לאחד, אבל רק לסבר את העין. לקחו פה מחקר מאוד יפה, שבעצם עקב אחרי נשים
שעברו ניתוח לכריתת שחלות, זאת אומרת, אנחנו יודעים בבירור באיזה יום ובאיזה שעה הפסיק להם הווסת, ומכל מיני סיבות הם עברו את הניתוח, לא בגלל סרטן, לא היה להם סרטן שחלה ובגלל זה הם עברו את הניתוח, אלא כל מיני סיבות שהן נחשבות שפירות, שיש בהן אינדיקציה להוציא את השחלות. ובעצם אתם רואים שממש זמן קצר אחרי הניתוח, פשוט הגרף שלהם, של המחלות, של העומס של הצטברות של הדברים נוספים, הם פשוט מתחיל בגיל מהר מאוד אחרי כן, וזה בעצם מה שניסיתי לתאר בנושא של מנופאוזה מוקדמת. אז לזכור שכל הדיונים של כן לקחת טיפול, לא לקחת טיפול, הוא לא קיים כשאת בת 40 והפסיק לך וסת, ולדעתי, גם כשאת בת 42 או 43 או 44, זה יהיה הכי נכון לקחת טיפול עד גיל 50 כטיפול תרופתי, כמו שכשיש לך תת פעילות של בלוטת התריס, ברור שאת לוקחת טיפול, כי אחרת יש לזה משמעויות. ואחר כך להגיע, אתם מבינות, אני מניחה מתוך ההרצאה שאני בעד טיפול הורמונלי, אני יכולה להגיד שאין כמעט מצב שבו אי אפשר לתת טיפול הורמונלי, הרבה נשים שחושבות שהן לא יכולות, הן יכולות, לא תמיד זה פשוט, ולפעמים צריך לעשות לזה התאמות, אבל זה לא קשור לדבר הזה שנקרא מנופאוזה מוקדמת, וזה דבר שצריך לזכור אותו. ובזה אני סיימתי. וואו. הרבצת בנו תורה. השתדלתי, אני מקווה. טוב, יופי, יש הרבה שאלות. אוקיי. השאלה הראשונה שאני רוצה לשאול זה אם את מקבלת פרטי, או איך אפשר ליצור קשר עם המרפאה שלך אם רוצות ייעוץ. אוקיי, אז אני מקבלת דרך מכבי, אז מי שבמכבי לא יכולה להגיע אליי פרטית, צריכה להגיע דרך מכבי, ואפשר למצוא אותי בספר של הקופה, או באתר של הקופה, ודרך האפליקציה, או יש שם גם מספר טלפון שאפשר, מי שלא מתעסקת באפליקציות וקשה לה עם זה, יכולה להתקשר. וכמובן שאני מקבלת גם פרטי, גם במנופאוזה וגם בטיפול בהשמנה. והמספר של המרפאה, אני חושבת, מה, אני אקריא עכשיו את המספר של המרפאה? אז לא, תגידי, אני ארשום בצ'אט, ואז אני אעביר למישהו. אז יש מספר, הכי פשוט זה להתקשר ל-0522-367-363, ולשלוח, לא להתקשר, לשלוח וואטסאפ למספר הזה. והמזכירה... 052-236-7363. בסדר, יופי. אז את זה אנחנו פתרנו. עכשיו אנחנו נתחיל בשאלות. אוקיי. טוב שאמרת שאת מטפלת גם בהשמנה, כי יש לי שאלה מהצד ההפוך. האם ישנן נשים דווקא מרזות עקב שינוי גיל המעבר, בניגוד למה שבדרך כלל שמשמינות? האם גלי חום שורפים קלוריות? האם מתן טיפול הורמונלי ירידה במשקל? אוקיי, אז טיפול הורמונלי הוא לא הטיפול לירידה במשקל, אבל נשים שלוקחות הורמונים עולות פחות במשקל מנשים שלא לוקחות, כי באיזשהו מקום מרכזי במוח, השינוי הזה, ואולי זה מה שלא השלמתי את זה, כשדיברתי על השמנה, אמרתי שמה שקורה בכניסה לגיל המעבר, זה שזה עובר מהשומן הטוב לשומן בטני, לשומן רע. דיברת על זה. זה הזכרתי, אבל לא הזכרתי שהאסטרוגן, הטיפול באסטרוגן מונע את המהלך הזה, והוא בעצם משמר את הזה. אז עלייה במשקל מתחילה קודם, היא מתחילה כבר, אם מסתכלים באמת על הגרף, היא מתחילה כבר איזה 10 שנים קודם, ויש לזה כל מיני מחקרים ועבודות יפות שמנסות למצוא את ההסברים למה זה. זה לא כל כך חשוב. השורה התחתונה זה שזה משהו שצריך להתמודד איתו, אפשר להתמודד איתו בכל מיני דרכים. הטיפול ההורמונלי הוא לא מניעת, הוא בעקיפין, נשים שלוקחות פחות עולות במשקל, הוא מונע את השינוי שאת המעבר מהשומן הטוב לשומן הרע, אז מטאבולית זה הדרך, אחד הדרכים שבה הטיפול ההורמונלי משפר אותנו מבחינה מטאבולית, ויש טיפולים אחרים למשקל, החל מאורח חיים וכלה בטיפול תרופתי שהוא אוניברסלי, לאו דווקא לנשים, אבל
גם אצל נשים אנחנו משתמשים בו. שם שינוי, תמיד התרופות, כשאנחנו מדברים על כל תרופות, לא משנה איזה תרופה, כמובן לא מדברת על הורמונים לגיל המעבר, אז בעבודות שמתאימות את היציאה של התרופה לשוק, אנחנו רואים שיש... אני לא יכולה עכשיו. אנחנו רואים שיש יחסית מעט נשים כנסייניות של התרופה החדשה, ומה שאנחנו עוד רואים, שבדרך כלל אין אלה שעושות את הסיבוכים היותר קשים, את התופעות לוואי היותר קשות. דווקא בתרופות ההשמנה, אולי בגלל שנשים יותר מודעות ויותר מעוניינות ויותר מתנדבות למחקרים האלה, אז דווקא יש להן ייצוג מאוד מאוד משמעותי בכל העבודות שבודקות כל מיני תרופות שמיועדות להשמנה, ואז קל לנו ונעים לנו יותר לתת טיפולים, כי אנחנו מכירים יודעים כמה זה יעזור, כשמשהו באמת עוזר, הוא באמת עוזר כי הוא נוסע על נשים, וגם יודעים את התופעות לוואי, כי היו הרבה נשים שהשתתפו, אז כן, אז זה משהו טוב בתחום הזה. עוד שאלה. האם סוג האסטרוגן המיוצר ברקמות שומן שונה מאסטרדיול הוא האסטרון, אנחנו בעצם מדברים על האסטרון. אבל בפעילות שלו, זו לא הבעיה. מולקולרית, זה מה שהיא שואלת. מה? כוונה מולקולרית, האם יש הבדל? ההבדל בין אסטרון לאסטרדיול, בוודאי, אני כרגע לא יכולה לשלוף איזה מולקולה, שם איזה תוספת של OH, או היא שונה במיקום שלה, אבל כן, זה ההבדלים, והוא פחות פוטנטי. אסטרון פחות חזק מאסטרדיול. האם נתקלת בוורטיגו או תקיעות של מפרק הלסת כתסמיני גיל המעבר? ורטיגו בוודאי, ספציפית, מפרק הלסת ספציפית אני לא יכולה להגיד, אבל אם זה משהו שהתחיל ממש סביב התקופה הזו, פרימנופאוזלי, אז שווה במקביל לפנייה למי שמטפל בזה, ושמציע את הטיפולים המקובלים, לנסות להוסיף במקביל גם אסטרוגן, מקסימום אחר כך להחליט שזה לא היה זה, ולא רוצים להמשיך, או כן רוצים להמשיך. מה ההסבר לשוני בתופעות בגיל המעבר בין נשים מערביות לנשים אסיאתיות, יפן למשל, והאם זה עניין תרבותי? האם שימוש בטיפול הורמונלי חלופי משפיע על פיזור שומן שונה? הגס נשאר הגס. אז על הגס נשאר הגס אמרתי כבר קודם, כן. ויש, שוב פעם, יש כן דברים תרבותיים בוודאי, אבל התסמינים בעיקרם, התסמינים הווזומוטוריים, התסמינים על האוסטאופורוזיס, ההפרעות בשינה, הדברים האלה הם אוניברסליים. זה לא משהו שהוא רק, שהוא מאפיין דווקא את האנשים המערביות. לנשים שיש להן התקן מירנה שמפריש פרוגסטרון, ואין להן וסת, ניתן לדעת מתי הן בגיל המעבר, ואיזה טיפול הורמונלי את ממליצה להן. אוקיי, אז נשים שנושאות מירנה, גם אם כבר הגיעה 5 שנים, אל תוציאו אותה. מירנה ו5 שנים זה רק בהקשר של מניעת הריון, ואם את סביב גיל 50, בטח זה כבר לא אישו, כבר כמה שנים. והרמות שמשתחררות עכשיו הן רמות שהן מספיק טובות. אני אמרתי קודם שנשים שיש להן רחם צריכות לקבל גם פרוגסטרון כדי להגן על הרחם. ובהחלט מירנה שנמצאת ברחם תגן לנו, תעשה את ההגנה באופן מקומי, וזה אחד מהדרכים הטובות לתת פרוגסטרון לנשים עם רחם. איך הן תדענה שהן בגיל המעבר? אז הן צריכות להיות, קודם לשאול את אימא, מתי זה קרה אצלה, אם יש אימא לשאול. הן צריכות להיות מודעות לרשימה הזו שאני סיפרתי שם, שלא כל דבר זה גלי חום. ולפעמים, אחד הבעיות של מירנה, למשל, באמת שאנחנו לא יודעות מתי יש וסת, ולפעמים אישה עם מירנה באה אליי ואומרת לי, יש לי גלי חום, אבל כשאנחנו יושבות ומדברות, מתברר שיש לה גלי חום רק כמה ימים כל חודש, וזה בעצם התסמונת הקדם-ויסטית שלה, כי מירנה לא מבטלת תסמונת קדם-ויסטית, היא רק מבטלת את ההתבטאות של הדימום מהרחם. תסמונת קדם-ויסטית היא תוצר של פעילות הורמונלי, של מחזור הורמונלי שקורה מהשחלות. אז
יש לנו, כאילו, אז לפי הדברים האלה, גם בתסמונת הקדם-ויסטית, כשמחמירה ומופיעה עם תסמינים של גיל המעבר, אנחנו יכולים לתת רק לימים של התסמינים האלה, אנחנו יכולים לתת אסטרוגן, ולפתור, ולשחרר את האישה מהכאב ראש המשתק שיש לה בימים האלה, מהעצבנות או תחושת מתח הבלתי נסבלת הזו, וזה בכלל לא, כל הדברים שדיברנו על כן מעלה, לא מעלה, כל הדברים של, נגיד, של סרטן שד, זה לא רלוונטי, זה אנחנו מדברים על טיפול נקודתי של כמה ימים כל חודש, זה בכלל לא שמה, וזה יכול לתת הקלה מאוד מאוד גדולה. ושוב פעם, כן, להיות, אם אין לך וסת ואת נמצאת שם בגיל, שימי לב, תנסי לזהות אם יש לך, כי להתחיל טיפול בזמן זה דבר טוב. אפשר לעשות, זה אולי אחד המקומות, אבל שוב פעם, נכון להיום אנחנו מטפלים בתסמינים. אז אם אישה אין לה שום תסמין, כנראה שבאינדיקציות היא לא קיימת. אני תמיד אומרת שאני אוהבת שלמטופלות שלי יש תסמינים, כי זה אומר שהן תרצנה לקחת טיפול. לקחת טיפול רק על דברים, אני קוראת להם דמיוניים, כדי שלא יהיה לי אלצהיימר בעוד 20 שנה, וכשאני מרגישה מצוין, יש לנו קושי בלהתמיד, בלקחת טיפולים. אז אם אין שום תסמין, קשה מאוד, אז כנראה שאת עוד לא במנופאוזה, אבל זה המקרים, נגיד אישה באמת נורא רוצה טיפול, למרות בגלל כל מיני דברים אישיים, אז אפשר לעשות בדיקה של הורמונים, וצריך לעשות יותר מפעם אחת, משום שאנחנו לא יודעים מתי אנחנו דוגמים את ההורמונים, אנחנו יכולים לקבל מושג, למרות איך אני אומרת למטופלות שלי, שהן באמצע שנות ה-40, שרוצות לעשות פרופיל הורמונלי, אני אומרת לה, אני מסתכלת על התאריך לידה שלך מופיע לי פה, אני אגיד לך מה הפרופיל ההורמונלי שלך, זה לא באמת כלי אבחון להגיד מה קורה. אז כן, זה סימן שאלה, אבל אם את מרגישה, לבחורה ששואלת, אם את מרגישה נהדר ואין לך שום תסמין מהדברים שדיברנו, אז כנראה שאת עוד לא שם. הרבה נשים מרגישות מצוין עד גיל אמצע שנות ה-50, ורק אז זה מתחיל להן. זה לא אומר שזה צריך להיות קודם. אז די ענית על השאלה שאחר כך, ועכשיו אני כבר קופצת על השאלה הבאה. האם יש יתרון להתחיל טיפול הורמונלי כמה שיותר קרוב לתחילת התסמינים? זה גם פחות או יותר ענית? בהחלט כן, זה מאוד מאוד משמעותי, כי אם רוצים את הרווח המשני, אני תמיד אומרת לנשים שבאות אליי, ומספרות לי שיש להן תסמינים וכולי, אני מסבירה להם את היתרונות, את כמה חסרונות שקיים, לפעמים לאישה יש מצבים מורכבים מסביב, שלא הכל זה חיובי, אבל אני אומרת לה, בזמן שאת חושבת, תקחי את הטיפול. לא יקרה כלום בדברים שאת מפחדת מהם, או זה מזה שלקחת חצי שנה טיפול, לא יהיה לך יותר סרטן שד, אתם ראיתם שצריך לקחת לפחות 5 שנים, בשביל שתהיה איזו עלייה מינימלית. בזמן שאת חושבת, תקחי את הטיפול. מקסימום אחרי כמה חודשים שהתלבטת, תחליטי שאת לא רוצה, הפסקת, לא קרה כלום. עדיף מאשר כמה חודשים לא לקחת, להפסיד אותם, ורק אז להתחיל את הטיפול. זה מה שנכון לדעתי, כדי להשיג את המקסימום שאפשר מהטיפול הזה. האם אורח חיים בריא, תזונה, פעילות גופנית וכדומה, יוכל למנוע תופעות של גיל המעבר? קודם כל, כמובן, גם כשאני מדברת על טיפול הורמונלי, אני מאוד מאוד חושבת, כאילו, לא, ברור שכולנו בעד, וכן, זה לא בא במקום אורח חיים בריא, וזה לא הטיפול הקסם, שאני יכולה לעשות מה שאני רוצה עכשיו, לשבת על הספה כל היום ולראות נטפליקס, ואני אשאר בריאה כי אני לקחתי הורמונים, זה לא ככה. אז כן, יש חשיבות מאוד גדולה לאיזה אורח חיים את מנהלת, ועל הפעילות הגופנית, ועל הכושר, והקרדיו-וסקולרי שלך, וכן, הפעילויות האלה יכולות להקל על חלק מהתסמינים, פעילות משמעותית, אירובית, יכולה להקל על תסמינים, אבל יש לי ספורטאיות שהן באמת בכושר על והן מאוד מאוד סובלות מהתסמינים, אבל כן, זה אחד מהדרכים, ויש נשים שבסופו של דבר, כשהן עושות את החישוב שלהן, הן בוחרות להשתמש לעסוק רק בדברים של האורח חיים וכולי. טיפול משולב אסטרוגן ופרוגסטרון, אם ניטל בטרום גיל המעבר, יכול לשמש גם כאמצעי מניעה. כל הגלולות הציקליות שלנו, אלה שאנחנו מקבלות איתן, כמו מה שנקרא וסת, שזה לא באמת וסת, הן גלולות שמכילות אסטרוגן ופרוגסטרון.
הטיפול ההורמונלי של גיל המעבר, הוא לא מספיק בשביל לדכא פעילות שחלתית. אז אם אני אחזור לשקף האחרון שנשאר, המנופאוזה המוקדמת, מה את רואה לפעמים זה כואב הלב, באה בחורה בת 38, שחשבה שיש כל החיים לפניה, אין לה ילדים אולי, אז אני אומרת לה, אוקיי, כנראה מה שהדרך היחידה שלך, אם את אומרת שאת רוצה ילד, זה כנראה תרומת ביצית, אבל הטיפול שאני נותנת לך עכשיו הוא לא מדכא את השחלות, ומה שאנחנו רואים בעיקר אצל נשים שנכנסות למנופאוזה מוקדמת, בשנות ה-30 שלהן, שמדי פעם מתעוררת איזה ביצית, ופתאום יש איזה ביוץ, ויש הריונות ספונטניים, זה לא להגיד לה, מותק, עכשיו תקחי את ההורמונים, לא, הכל בסדר, באיזשהו שלב את תיכנסי להיריון, זה לא ככה, אבל אנחנו רואים הרבה הריונות, ולכן מצד שני, אישה שבגיל הזה אני פוגשת אותה, ויש לה בבית את 3 ילדים שהיא תכננה, והיא לא רוצה עוד ילדים, אז הטיפול ההורמונלי שאני נותנת לה, הוא לא מונע הריון, והיא צריכה לקחת, ואנחנו מדברות, מה היא תשתמש כאמצעי מניעה, כי זה שהיא נכנסה למנופאוזה מוקדמת, לא אומר שלא בטעות יכולה להיכנס להיריון בכל זאת, בשנה, 2, 3 הקרובים, אנחנו רואים את זה. גם התקופה הזו מתבטאת הרבה פעמים בתקופות שפתאום חוזר הווסת, ויש כמה חודשים של פתאום פעילות ויסטית, ואחר כך זה שוב נעלם, זה לא דבר נדיר לראות. אז לא, הטיפול ההורמונלי של גיל המעבר איננו מונע הריון. אישה בגיל 50 לא צריכה מניעת הריון, כמו שאנחנו לא הולכות ברחוב עם מטריה נגד מטאורים, למרות שמטאור יכול ליפול עלינו, אז כן, יש נשים שנכנסו להיריון בגיל 50, אבל זה בערך כמו מטאור שיפול עלינו. חוסר מזל משווה. הנקה שנים רבות מגינה מעט מסרטן השד? מגינה, כן, בהחלט מורידה סיכון לסרטן שד. מה ההבדל בין אמצעי מניעה הורמונלי משולב לבין טיפול הורמונלי חלופי, בשניהם אסטרוגן ופרוגסטרון? טוב, אז די ענית על זה? זה אסטרוגנים אחרים ופרוגסטרונים אחרים, במינונים אחרים, האסטרוגן והפרוגסטרון שבטיפול ההורמונלי הם הרבה יותר, או בעיקר האסטרוגן, הם הרבה יותר ידידותיים לכל המערכות של הכלי דם והלב וכולי. יש בנות שמתחילות לקחת גלולות, בחורות צעירות, מתחילות גלולה כאמצעי מניעה ועולה לחץ דם תחת הטיפול. נשים שמתחילות טיפול הורמונלי בגיל המעבר, לחץ הדם אם כבר יורד להם, גם אם הם לא, כאילו, זה לא טיפול ליתר לחץ דם, אבל אישה שכבר, נגיד, לוקחת טיפול, כבר באה אליי אחרי שהיא כבר במנופאוזה, והיא כבר לוקחת טיפול ליתר לחץ דם, היא מתחילה טיפול הורמונלי, היא תעקוב אחרי הערכים, ויכול להיות שהיא תוכל לרדת במינון של התרופה שהיא לוקחת, או אפילו להיפטר מהתרופה. זאת אומרת, זה עובד במנגנונים שונים, זה אסטרוגנים שונים. יש טיפול הורמונלי מומלץ היום? כמו שאמרתי, אנחנו תופרים טיפולים. בוא נגיד שאם אנחנו עומדים במקום שאנחנו ממש לא יודעים שום דבר על האישה, אז אני אתן את הטיפול דרך האור. זה הסיכוי שאני אעשה איזשהו נזק, כי הורמונים מעלים את הקרישיות קצת וכולי, דרך האור זה לא קורה הדברים האלה, והמצב הזה שמקבלים כל הזמן רמה קבועה של ההורמון, ואין את העליות והירידות שקורות כשלוקחים דרך הפה, נגיד, שהריכוז בדם עולה, ואחר כך שהוא יורד, ואז לוקחים את הכדור הבא, כאילו יש עליות וירידות, זה פחות עם המדבקות, אז כן, אני אוהבת מאוד את המדבקות. בהחלט. האם יש תופעות לוואי לנטילת טיפול הורמונלי, מעבר להרחבת מה שהרחבת לגבי סרטן השד? טיפול הורמונלי, כמו שאמרנו, אסטרוגן מעלה קרישיות של הדם, כשהוא ניתן דרך הפה, כי אז הוא עובר פירוק בכבד, והאנזים, מה שמפרק אותו בכבד, משפעל איזשהו קסקדה שמעלה פקטורי קרישה. אז נשים, אישה, כאילו, קריש של דם ברגל, DVT, הסיכוי שיקרה לך כשאת בת 20, ספונטני, סתם ככה מהשמיים, זה משהו איזה מקרה ל100,000, ובגיל 60 זה כבר 5 ל1,000. אז
אם את מעלה את הסטטיסטיקה, כשאת לוקחת את זה בגיל 50, שאת אפילו מכפילה, זה לא בעצם, זה עובר ממקום מאוד נדיר לעוד מקום מאוד נדיר, אבל כשאת לוקחת אישה בת 60, 5 מ-1,000 או 6 מ-1,000, ואת מכפילה את זה, אז פתאום את מגיעה לאחוז. ואז זה למשל תופעת לוואי, ואנחנו מתגברים על זה בזה שאנחנו נותנים טיפול דרך האור לנשים המבוגרות. היה הנושא של הטיימינג, מתי מתחילים לקחת את הטיפול, והחלון הטיפולי הזה קשור לדברים רעים שקורים כשמתחילים לא בזמן את הטיפול. כשלוקחים כלי דם שהם לא בריאים ונותנים עליהם אסטרוגן, אנחנו מעלים את הסיכוי שיהיה לך אירוע קרדיאלי, שזה סוג של יכול להיות התקף לב, ומעלה את הסיכוי שיהיה לך CVA, שזה אירוע מוחי, שזה גם קריש של דם, שזה לא המנגנון של הקרישיות שאנחנו דיברנו שזה בוורידים, זה אנחנו מדברים על עורקים. ואז אנחנו שוב פעם לא רוצים לתת על כלי דם פגועים, ולכן להתחיל טיפול הורמונלי בגיל מבוגר, או אצל נשים שהן כבר חולות, אנחנו יכולים לסכן אותם באירועים האלה. ודרך אגב, העבודה הזו שהצגתי עם הסרטן שד, אותה עבודה, הגיל הממוצע של אנשים שם בטיפול, שהתחילו טיפול, היה 67, שזה משהו לא נורמלי, לא מהחיים היומיומיים שלנו, אפילו במרפאות שנשים פתאום רוצות עכשיו, ובאמת הם ראו הרבה מאוד סיבוכים בהתחלת הטיפול, ראו אירועים, עלייה באירועים של CVA, והעלייה באירועים קרדיאליים, ובכל זאת, למרות הכל, כשמסתכלים עכשיו 18 שנה אחר כך, הקבוצה שקיבלה טיפול, למרות כל הדברים שעשו להם, הדברים הלא טובים שעשו להם, עדיין הם חיות יותר. אז כן, חלק, ואנחנו ברפואה משתדלים קודם כל לא לעשות נזק, אז אנחנו לא ניתן את הטיפול לנשים האלה, כי אנחנו יכולים לעשות להם נזק, זה לא שיטת החזקים שורדים. לתפיסתך, כל אישה בגיל הבינה צריכה או מומלץ לה לקחת הורמונים, גם אם אינה סובלת מתופעות של גיל מעבר. זו שאלה מאוד קשה, לא בהכרח, זה החלטה, אנחנו חיות רק פעם אחת, וקשה מאוד לדעת לאיזה כיוון החיים שלנו הולכים, וקשה מאוד לצפות את העתיד, ואני חיה בעולם של רפואה מבוססת עובדות, מבוססת מחקרים, evidence-based medicine, ונכון להיום, ההמלצה היא לתת טיפול לתסמינים ולא מניעתי. אני אומרת שכשאני מסתכלת על המהלכים ועל איפה אנחנו נמצאים, אני מניחה שאם אנחנו ניפגש למפגש עם אותו כותרת בעוד 3 או 4 שנים, אני לא אגיד את אותם משפטים, אני אגיד שכן, באלף, ב' וג' זה גם טיפול מניעתי. אבל זה מה שאני חושבת, ונבואה לא, אנחנו יודעים למי היא ניתנה, אז אז מה אני חושבת, מה אני מרגישה, זה לא התשובה למה נעשה בקליניקה. בקליניקה אני מודה שכשאני יושבת עם אישה, אנחנו מסתכלות ואני מנסה למצוא לה תסמינים. ואם אין לה ולא מנסה לשכנע אותה שיש לה תסמינים, אבל אם יש לה תסמינים, אז אנחנו מדסקסות, אם יש טעם או אין טעם לקחת את הטיפול, לא כולן מגיעות בזמן. יש נשים שמגיעות 2-3 אחרי כניסה לגיל המעבר, ובסך הכל מרגישות בסדר, פה ושם יש להם גל חום, פה ושם יש להם משהו. אני לא מציעה להם טיפול, אני לא חושבת שהן צריכות לקחת טיפול, אני חושבת באמת את הזמן הנכון להתחיל בשביל הדברים האחרים כבר אחרי שם. אז בעולם האמיתי, מעט מאוד נשים אני פוגשת במקרה, בזמן שבאו לא בגלל תסמינים, ואנחנו צריכות לדון בזה ולהחליט על טיפול. מה משמעות תפירת חליפת טיפול אישית? האם יש מינונים שונים, סוגי תרופות שונות, מעבר לשוני באפליקציה של התרופה? כן. אנחנו, כמו שאמרנו, צריכים להגן על הרחם מפני האסטרוגן, אנחנו צריכות להגן על השד מפני הפרוגסטרון, כנראה הילד הרע בכל המשחק הזה, בכל הסיפור הזה, זה הפרוגסטרון ולא האסטרוגן, בהקשר של סרטן שד. ואז אנחנו מסתכלים, קודם כל הטיפול,
כשאני מתחילה טיפול, אנחנו מתחילים קודם כל בשביל לטפל בתסמינים. אני אומרת, ללכת עם ולהרגיש בלי, זה לא הגיוני. זאת אומרת, לשאוף לטיפול הכי נמוך, אם הטיפול הכי נמוך את ממשיכה להתעורר בלילה, או את לא ישנה כמו שצריך, או הגלי חום ממשיכים, אז מה ההיגיון? אז קודם כל לטפל בתסמינים ושתרגישי טוב. ואז אנחנו מסתכלים, אם אנחנו כל שנה או כל חצי שנה כשהאישה מגיעה, אנחנו שוב עושים הערכת מצב, שוב מסתכלים מה השתנה בגיל שלה, כמו שאמרתי, בגיל 60 זה לא כמו בגיל 50, סוג הטיפול, אז אז כמו שהיא שאלה, דרך האפליקציה, נכון, דרך האור או דרך הזה, האם לקבל את הפרוגסטרון כל החודש בשביל לא לקבל וסת, או לקבל אותו רק שבועיים או 12 ימים כל חודש, כאילו את המינימום שצריך בשביל להגן על הרחם. בגיל יותר מבוגר אני עושה מה שנקרא long cycle, האישה מקבלת פרוגסטרון רק פעם ב3 חודשים אם אפשר, אנחנו מתאימים את זה לאישה, לא כל אישה גם בגיל 60 יכולה פעם ב3 חודשים, יש לי מטופלות שגם בגיל 60 צריכות את זה כל חודש, ויש לי מטופלות בגיל 55 שכבר מקבלות את זה פעם ב3 חודשים, ויש אחרות שזה פעם בחודשיים, אנחנו עושים מעקב, אנחנו רואים את ההשפעה על רירית הרחם, ומשם אנחנו בונים את הטיפול. וכשאישה אומרת, אני בשום אופן לא מוכנה לקבל וסת, כי הטיפול שלא מקבלים אותו ברצף, והיא מבינה שבזה שהיא לוקחת אותו רצוף, זה קצת מעלה לה את הסיכון לסרטן שד יותר מאשר אם היא תיקח את זה ציקלי, זו החלטה שלה, זה החיים שלה. וכן, היא תבחר את הדרך שמתאימה לה. אם אישה מרגיש, עוד משפט אחד, ואם אישה מרגישה מצוין, כי עברו לה גלי חום, אבל כל בוקר היא קמה ומתעוררת וחושבת איך היא תמות מסרטן שד, היא גם לא צריכה לקחת את הטיפול, כי אנחנו רוצים לעשות לה טוב, לא לגרום לה לחרדות, ולא הכל זה רציונלי. כן, משפט. טיפול באסטרוגן מקומי, כמו וגיפם, יש השפעה גם על אוסטאופורוזיס, כלומר, האם לטיפול מקומי יש השפעה כללית? אז לא, זה טיפול מקומי לא בכדי, והמינונים של הטיפול המקומי היום, של הווגיפם, הם סופר סופר נמוכים, לא בכדי זה הפך להיות טיפול over the counter. זאת אומרת, היום את לא צריכה מרשם רופא בשביל ללכת לקנות לעצמך ווגיפם. הקופות עדיין רוצות שאת כן תהי באיזשהו מעקב, אז הם תחת, עם מרשם, הן נותנות הנחה יותר משמעותית לתרופה, מאשר אם את באה וקונה על דעתך, אבל באמת אין לזה השפעה סיסטמית. במינונים הישנים של זה, שהיו עדיין נחשבו מאוד נמוכים, יש עבודות, יש איזו עבודה מאוד יפה שהראתה איך יש פחות שברים לנשים הללו, למרות שבאדם לא הצליחו למדוד בכלל כאילו את הרמה של ההורמון תחת הטיפול הנרתיקי, אבל זה באמת היסטוריה של מינונים ישנים. המינון הזה הוא כל כך בטוח שגם אם יש לך עכשיו סרטן שד, את יכולה להשתמש בזה. הטיפול הוא לגמרי מקומי. באמת, חוץ כשמתחילים אותו בימים הראשונים, כשהרקמה שם כולה במצב לא טוב ומאפשר, לא תפקודית, אמרנו, היא רק שכבת תאים אחת וכולי, והיא לא תפקודית, אז יש ספיגה, אבל אחרי כמה ימים שמתחיל להצטרף שכבה נוספת, והיא מתחילה להיות תפקודית, היא פשוט לא מאפשרת ספיגה סיסטמית של ההורמון הזה, וההשפעה היא רק מקומית, היא לא עושה שום דבר אחר. וגם לא עושה סיבוכים מצד שני. לא שומרת על העצם, אבל גם לא מעלה קרישיות, נגיד, לצורך העניין. האם יש קשר בין גיל המעבר לעלייה בהתקפי מיגרנה, והאם טיפול הורמונלי משפיע על המיגרנות? אז ככה, אנחנו צריכות להפריד בין מיגרנה, אישה שיש לה מיגרנה ונכנסה לגיל המעבר, ואז היא הקבוצה שכן יכולה לקבל טיפול, אבל לא, זה לא משהו ככה, כלאחר יד, אנחנו צריכים לעשות הערכה יותר ממוקדת, והיא מוגבלת איזה תכשירים מותר לה ואיך היא יכולה לקבל אותה. לבין האישה שהמיגרנה היא תסמין של גיל המעבר שלו, זה new onset migraine, ובהחלט הטיפול ההורמונלי פשוט, שוב פעם, עושה קסם, זה פשוט נעלם. לפי מה שמתואר בהרצאה, נראה כאילו טיפול בהורמונים הינה תרופת קסם. ואם כך דבר, מדוע לא מדובר בקונסנזוס? מדוע יש כל כך הרבה דעות בעד ולא פחות דעות בנגד? אוקיי, אז בואו נלך לנושא של קונסנזוס.
כשאת אומרת דעות נגד, למי את מתכוונת? לשכנה מהדלת ממול, או לשכנה מלמעלה? כשאנחנו הולכים לרפואה מבוססת מידע, כל האיגודים המקצועיים, לא רק הגינקולוגים, גם האנדוקרינולוגים, גם של רפואת המשפחה, המקומות שמוציאים, שמשם תצא התורה, כשהם מוציאים איזו סקירה באיזה תחום, כמו ה-NICE באנגליה. NICE באנגליה זה איזשהו ארגון של, מדבר, אני לא זוכרת את הראשי תיבות בדיוק, אבל הוא מדבר על excellence in medicine בסופו של דבר, וכשהם לקחו לפני כמה שנים, ב-2015 לדעתי הם הוציאו את הסקירה, הם עברו על טיפול הורמונלי, הם הוציאו המלצה גורפת לטיפול, כשהם עברו על כל הספרות, ובאמת אני חושבת שבתור רופאה שמטפלת בגיל המעבר כבר הרבה שנים, וזה לא היה דבר מיוחד לטפל בגיל המעבר עד 2002 שיצא המאמר הזה שאני, התפרסמה התוצאות של העבודה הזו שאני ציטטתי משם על הסרטן שד, זה היה אז נפילה מכה מאוד גדולה על הטיפול, ואנשים התבייתו על כל מיני דברים שהיום גם החוקרים שהשתתפו בדבר הזה מכים על חטא, על איך הם נתנו לדברים להתפרסם כמו שהם התפרסמו, מוטים ולא רלוונטיים, המסקנות שהם הסיקו לא היו רלוונטיות למה שנמצא במחקר, אז אין ספק שהטיפול הזה הוא טיפול מצוין, שכמו כל טיפול ברפואה, הוא לא, כן, אתם הבנתם שאני חושבת שזה טיפול מצוין, וזה עושה בדברים מסוימים, זה כמו קסם, נכון? אבל זה לא, כמו לכל דבר יש לו יתרונות וחסרונות, אבל הקונצנזוס הוא חד משמעי שזה טיפול מומלץ. אין דעות לכאן ולכאן, יש דעות לכאן, והן מבוססות מחקרים ומבוססות מידע. אם יש אנשים שממשיכים, מתעלמים מהספרות ומתעלמים מהתוצאות של המחקרים, כולל המחקר הזה שעשה את הנזק בהתחלה, אז כאילו זה בעיה שלהם, פייק ניוז זה משהו שהוא עובד היום, לא כל אחד יכולה להיות לו דעה מזה שהוא קם בבוקר וחשב מחשבה. צריך קודם לבדוק אותה ולהוכיח אותה, והמידע והספרות אומרים שזה הטיפול. אנחנו ב10 דקות האחרונות לפני שאנחנו מסיימות, ויש לי עוד כמה שאלות. האם הפסקת המחזור היא תנאי הכרחי להגדרת תחילת גיל המעבר? לי יש עדיין מחזור ואפילו די סדיר, אבל כבר לפחות 3 שנים יש לי סימפטומים של גיל המעבר. אז כמו שאמרתי, זה תהליך, והסף שלך, של מי ששואלת לתסמינים, הוא שונה, וזה בדיוק הדבר, שאין לנו בדיקות דם שדרכם נעשה את ההבחנה, הסף שלך הוא שונה, וכן את נמצאת שם, וזה הגיל לטפל, ולא בהכרח הטיפול שלך, הוא כמו הטיפול, יהיה כמו הטיפול של החברה שלך, שהיא 5 שנים יותר גדולה ממך, וכבר לא מקבלת וסת וסובלת מאותם תסמינים, ולא בהכרח תקבלו את אותו טיפול, ויכול להיות שמשהו מאוד מאוד מינימלי יעזור לך, וייתן לך את ההקלה שאת צריכה. בלי, כאילו, יש שונה מהטיפול שאני נותנת לאישה, שהיא כמה שנים מעלייך, או שאין לה כבר וסת, ויכול להיות שיש הרבה, כאילו את לא לבד, יש הרבה מאוד נשים כאלו, ואז אנחנו נותנים טיפולים שהם קצת מזכירים יותר בצורה שלהם גלולות, אנחנו מתלבשים על המחזור הטבעי, ונותנים איזושהי תוספת, ואנשים לוקחות את זה לפעמים לתקופה קצרה, ואז מפסיקות ומרגישות טוב כמה חודשים, ואז שוב חוזרים התופעות, כאילו זו תקופה ממושכת, לא בהכרח הן צריכות את זה מעכשיו עד עולם, לפעמים זה לתקופות לסירוגין. בשאלה הראשונה שדיברנו על משקל, אז הכוונה הייתה על איבוד משקל כתופעה של גיל המעבר. האם זה מוכר ומה יכולה להיות הסיבה? אני לא מכירה איבוד משקל בגלל גיל המעבר. אם את בדיכאון ולא אוכלת, האינטייק יותר נמוך ממה שאת מוציאה, ואם כל הדברים האלה לא נכונים, זה הזמן לגשת לרופא משפחה, כי יש הרבה דברים, לא גיל המעבר זה לא הכל, לא כל, כשבאה אל האישה בת 10 שנים בגיל המעבר, ועכשיו התחילו לה גלי חום, אני לא חושבת שעכשיו הופיעו לה תסמינים של גיל המעבר, צריך לחפש לה דברים אחרים.
זה לא כמו בחורה שבגיל 47 התחילו לה גלי חום, אני לא צריכה לעשות לה שום בירור, שום דבר, אני יכולה להתחיל לטיפול ולהיות בטוחה שאני מטפלת בדבר הנכון. אז ירידה במשקל, לא הכל מתחיל ונגמר ומתחיל בהורמונים, יש עוד דברים שיכולים לגרום לירידה במשקל, וכדאי להתייעץ עם רופא משפחה, בהקדם. האם הפסקתו של טיפול הורמונלי לאחר זמן קצר יגרום להופעת תסמיני גיל המעבר חריפים יותר? לא חריפים יותר, לפעמים יש נשים שזוכרות לקחת את הטיפול כי הם חוזר להם התסמינים, כאילו הם לא לוקחות בצורה מסודרת, שזה דרך אגב לא דבר טוב, אם כבר לקחת צריך באמת להקפיד לקחת מסודר, אבל אז יש נשים שמספיק להם יומיים, המדבקה פגה תוקף ועוד לא החליפו למדבקה חדשה, והתעוררו בבוקר ולא ישנו טוב בלילה ונזכרות וואלה, הייתי צריכה אתמול או שלשום להחליף מדבקה, ויש נשים להפך שמפסיקות ואומרות לי, אני כבר חודשיים לא לוקחת ואני מרגישה מצוין, וחודש אחר כך הן מגיעות כאילו הכל חזר. אז אין החמרה של התסמינים בגלל שלקחת ועכשיו הפסקת, יש חזרה של התסמינים. התסמינים האלה, למשל גלי חום, הזמן הממוצע לחוות גלי חום 7.4 שנים. זה הממוצע, זה לא... ומה זה הממוצע? יש נשים בנות 80 שלוקחות טיפול, ולא כי הם לא ניסו להפסיק טיפול, ניסו כמה וכמה פעמים, וכל פעם גלי החום חזרו, ויש נשים שלא לקחו טיפול ולא לקחו אף פעם טיפול, והן בנות 80, ואומרות לי, הגלי חום האלה הורגים אותי, אולי תתני לי עכשיו טיפול. גם זה יש. זאת אומרת, זה לא, הממוצע זה 7.4. האם לנשים עם מיגרנה ייתנו רק אסטרוגן כטיפול הורמונלי חליפי? כן. הקשב טוב להרצאה. מה דעתך על קנאביס רפואי לגיל המעבר, והאם נתקלת במטופלות שדיברו איתך על זה? לא נתקלתי. אני חושבת קודם כל, אני לא מטפלת בקנאביס, אם אנחנו מדברים על קנאביס כמשהו רפואי, אז תחום של התמחות בפני עצמה, אנשים משתלמים בזה, הם לומדים את הדברים הנכונים, ואני לא מתמצאת בזה. אני מניחה שכמו כל דבר, זה יכול בעיקר בגלל שחלק מהתופעות הן תופעות שהן תופעות של עצבנות וחוסר שקט וכולי, אז בהחלט יכול לעזור. אני חושבת שכשהולכים לקנאביס רפואי, תמיד הולכים לנשים או לאנשים באופן כללי, שבהם הטיפולים למחלה או לבעיה יש בהם תופעות לוואי מאוד קשות, שהטיפולים עצמם הם יותר קשים מאשר מה שמטפלים בו, ואנחנו מדברים פה על מצב שיש לנו פתרון כל כך טוב בשביל האנשים, אז אני חושבת שזה הסיבה שאף אחד לא הלך בצורה מסודרת לבדוק אם הקנאביס עושה לאישה בפרימנופאוזה. יכול להיות שיום אחד יצא איזו עבודה, כמו שהנושא של, דיברתי על איך ציפרלקס או וייפקס עוזר לגלי חום. נשים שנכנסו למנופאוזה בגלל סרטן שד, והיו בדיכאון, וקיבלו את התרופות האלה, היה להם פחות גלי חום מאשר נשים שלא נכנסו לדיכאון מזה שהם חלו בסרטן, וככה גילו שזה עוזר לגלי חום. זה לא תרופה שמיועדת לגלי חום. אז יכול להיות שבדרכים עקיפות יצא מחר, אני אראה פתאום מאמר על קנאביס וטיפול בגלי חום. אז אבל אני לא מכירה את זה. מה המשמעות של תכשירי פרוגסטרון? זהה ביולוגית? ביואידנטיקה זה בעיה. זה בעיה משום איך שמכינים אותם, אין פיקוח, אין עבודות שבאמת בדקו אותם כמו שצריך, זה סיפור בעייתי לתת תכשיר שאין עליו בעצם את הדאטה שאנחנו רוצים לדעת, שאנחנו נותנים טיפול. אני יכולה להגיד שפרוגסטרון, דווקא פרוגסטרון, יש לנו את ה-micronized פרוגסטרון, שזה בעצם סוג של ביו-אידנטיקל, אם אתם רוצות לקרוא לזה ככה, שזה תרופה שאפשר לקחת אותה דרך הנרתיק, אפשר לבלוע אותה, ועושה את העבודה מצוין, אז אני לא רואה
בטח לא בזה, איזו סיבה ללכת לחפש את הביו-אידנטיקל, אבל זה בעייתי וזה לא מקובל בגלל חוסר המידע וחוסר הקונסיסטנטיות בין מקום למקום שמייצר את זה, זה הרי רכיכה של מישהו שעושה את זה בית מרקחת, אז אנחנו נמצאים במקום קצת אחר, בקטע של אנחנו רוצים שבכל קופסה יהיה בדיוק אותו דבר כמו שהיה בקופסה הקודמת, ואנחנו מניחים שאם עושים את זה בבית מרקחת, זה לא בדיוק. שתי שאלות אחרונות. כן. לפני האחרונה, זה קיבלתי מרופא פרוגסטרון ללקיחה מתאריך הביוץ המשוער ועד הדימום הבא, כטיפול ראשוני לפרה-מנופאוזיה. האם זה טיפול מוכר? נראה לי מוזר. אז זה לא מוזר, יש גישה, לא גישה, אבל יש כל מיני תיאוריות שמדברות על הנשים שנמצאות בפרה-מנופאוזה, הבעיה, התופעות, התסמינים הם חוסר איזון בין האסטרוגן לפרוגסטרון, ושדווקא, והרבה מחזורים הם מחזורים לא ביוציים, זאת אומרת שאין בעצם פרוגסטרון שמיוצר באופן אנדוגני, זאת אומרת השחלה שלה לא מייצרת את הפרוגסטרון, ובעצם התוספת של הפרוגסטרון היא תאזן את הדבר הזה ובעצם תקל על התסמינים, ויש נשים שזה באמת עובד. ופה אנחנו מדברים על טיפול שהוא בעצם במינונים נמוכים. בעידן היותר רחוק, וזה באמת לפני אני כבר הרבה שנים רופאה, ואני זוכרת בכנסים, אני בכנסים בתחום הזה, הכנס הראשון שהייתי בתחום הזה, הבינלאומי, היה אחרי נפילת התאומים, אז כאילו, זה כבר הרבה מאוד שנים, אז היו אנשים שעוד הכירו טיפול לגיל המעבר בכמויות גבוהות מאוד של פרוגסטרון, אבל דיברו על זה במשהו כאילו מניסיוננו בעבר, אבל זה לא היה כבר, זה אפילו אז כבר לא היה מקובל כטיפול, אבל בהחלט זה טיפול ידוע, וכשאנחנו מדברים על פרוגסטרון כילד הרע בנושא של השד, אז הטיפול הזה מאבד מהמקום שלו, אבל מה שאת מקבלת, הבחורה ששואלת, לא להיבהל, זה לא בעייתי בקונטקסט של השד, זה משהו אחר לגמרי, וכן, אם תנסי, ואם זה עושה לך טוב, אז כנראה שאסטרוגן יש לך עדיין מספיק, וזה יכול לעשות לך אבל צריך, כאילו, ההקלה צריכה להיות מיידית, זה לא משהו שהוא, עכשיו נראה מה יקרה, בעוד 3 חודשים יהיה יותר טוב. צריכה להרגיש כבר יותר טוב בזמן שאת לוקחת את זה, לעומת לפני כן. וואו, איזה יופי, אנחנו ממש עומדות בזמנים. האם יש קשר בין גיל המעבר ונשירת שיער מסיבית? כן. וואו. איך אמרתי? מתפרקות. זה הסיכום, זה השורה. טוב, בנימה אופטימית זאת. כן. וואו, היה נהדר, מיכל. תודה רבה. אין בעד מה, בשמחה.